ניתן להוסיף גם דפים הכוללים סרטים למצגת. איך עושים זאת? כשאנחנו נמצאים בפתיחת דף חדש, אז דיברנו זה שכאן יש למטה את כל ששת האפשרויות, וכאן אפשרות שנקראת סרטים. מזהים אותה? כשאני לוחץ עליה, המערכת פונה אל תיקיית הסרטים במחשב שלכם, ואם יש לכם תיקייה אחרת, מה טוב? וכאן אתם יכולים לבחור את אחד הסרטים שאתם רוצים. הנה כאן Moments, ואני אומר לו כאן אישור. והסרט ממלא את הריבוע הרצוי, בהחלט יכול להיות שיהיה קטן יותר, גדול יותר, זה כבר תלוי כמובן באיכות של הסרט. איך היית רוצה שהסרט יתחיל? בדיוק כמו שהיה עם המוזיקה. אני אומר לו באופן אוטומטי. והנה כאן הסרט, אני יכול קצת להגדיל, אל תגזימו כי עדיין אתם פוגעים באיכות, אבל ברמות שכאלה קצת להגדיל זה עוד ניתן. וכל מה שנשאר כרגע זה להריץ את המצגת, ובאמת לצפות בסרט בחלק שיגיע לדף הרלוונטי. אז בואו נראה. שיטה נוספת להוסיף סרט למצגת היא לא דרך התפריט של הקובץ חדש, אלא פשוט הוספה. וכאן בסוף, בסרטוני מדיה, למדנו על הצלילים וחבל הסרטים. יש אפשרות לשני סוגי סרטים, למרות שהסרט הזה זה השחיר ומקובל, סרט מתוך קובץ. רק אני אגיד מילה לגבי הקליפ אורגנייזר, שזה באמת הסרטים שיש בחבילה של האופיס, אין שם כמעט, אפשר להשאיר אותה מהאינטרנט ולהשאיר את המערכת. אבל היום כל הגישה לאינטרנט והסרטים הזמינים והכל הרבה יותר רלוונטי, סרט מתוך קובץ. כאן יש לכם, אתם מפנים אותו לתיקייה של הסרטים, והנה, יש לכם, אם יש לכם סרטים שונים, תבחרו את הסרט שאתם רוצים. אפשר גם לראות בצד את הגדלים של הקובץ, ואם אני נחץ פה ימיני באחבר, אני גם יכול לראות את העוד דברים שיש עליו, לפעמים גם את המידות של הקובץ, במידה וזה מופיע. אוקיי, אז בואו נראה, הנה כאן אחד הסרטים. הסרט התחיל באופן אוטומטי, בדיוק כמו שהיה במוזיקה, והנה כאן הסרט. אני יכול קצת להגדיל, אל תגזימו. שמים אותו בצורה כזאת, וזהו. כל מה שנשאר כרגע, לתת פקודת ההפעלה. כאן, והנה מתחיל, והסרט כבר התחיל. הופ, הופ, הופ. טוב, כמו שאתם רואים, כל מיני תקלות, כל מיני כאלה. אני אעשה אסקייפ, אין צורך לראות את זה כרגע, ואסקייפ נוסף, ויצאנו מהמצגת. אז זהו, השילוב של סרטים במערכת בהחלט חשוב, בהחלט מוסיף גוון מעניין. אל תגזימו, אבל בהחלט ממליץ להשתמש, אנשים אוהבים.